טוב, אני אדבר קצת על הלכות חול המועד וגם קצת על הלכות עירובי תבשילים, מה שיש לנו השבוע. קצת נספיק, הלכות יום טוב, מה שנספיק. טוב, קודם כל צריך לדעת שאיסור מלאכה בחול המועד, מחלוקת בראשונים אם זה איסור דאורייתא או איסור דרבנן, אבל דבר אחד ברור, שחכמים החמירו בזה מאוד מאוד מאוד. עד כדי כך שחז"ל התבטאו בלשון מאוד קיצונית, המבזה את המועדות, דברים איומים ונוראים. וכל כך למה? דווקא בגלל שהציבור היה מזלזל בזה, וחשב ששבת מחמירים, יום טוב מחמירים, אבל כל המועד, נו, זו הגדרה פשוטה. לכן חכמים החמירו דווקא בדבר שהציבור היה מזלזל. לכן הזהירו אותנו מאוד מאוד שנקפיד על הלכות חול המועד. וחכמי זכרונם לברכה תקנו, לפי דעת רוב השבטים, איסור דרבנן, שלא לעשות מלאכה שהיא מלאכת אומן. מה זה מלאכת אומן? מלאכת אומן, דוגמה, סופר שכותב תפילין, סופר שכותב ספר תורה, או חייט שעושה חליפה, תופר, זה נקרא מלאכת אומן. מלאכת אדיוט, בעיקר הדין, אם יש בה קצת צורך, אפשר להתיר. לכן, כתיבה זו מלאכת אדיוט. אדם שכותב, סתם כתיבה באלמא. לכן, מרן כתב שמותר לכתוב איגרת מכתב לחברו. יכול להיות שהמכתב יגיע אחרי אחד. אבל הוא צריך את המכתב עכשיו לשלוח. זה חשוב לו לשלוח את המכתב עכשיו, מותר לכתוב. אז רואים אנחנו, שמספיק צורך קצת, זה גם סיבה. לכן, בעיקר הדין, אתם שואלים, ציבור האשכנזי מאוד מאוד מקפיד על העניין הזה של כתיבה כמו בשבת. טוב, מחמירים. צריך לדעת, מבחינה הלכתית טהורה, כשאדם רוצה לכתוב משהו, למה אתה כותב? אני פוחד שאני אשכח, חשוב לי עכשיו לכתוב מה שאני רוצה לקנות במוצרים לשבת ולחג, אני כותב מספר טלפון שאמרו לי, מה אדם כותב? כותב צ'ק כדי לקנות. כל הדברים האלה זה נקרא לצורך, או ראיתי אדם שכותב סתם לא כותבים. לכן, מעיקר הדין, כתיבה שהיא כתיבת הדיוט, שאדם כותב סתם כתיבה בעלמא, מעיקר הדין יותר בך, ביום חול המועד, הבנתי? לכן, כל משהו, בוודאי, אם יש בזה צורך הפסד, למשל אדם שכותב שיעור תורה, אדם שכותב חידושי תורה, בוודאי שזה נקרא דבר העבד, ובוודאי שמותר לכתוב. כל מה שיש לדון זה כתיבה שהיא כתיבת אומן. פה יש בעיה, למשל, אם ספר תורה נפסל בבית כנסת, מחמת שיש בו אותיות דבוקות וצריך למחוק ולכתוב את האותיות מחדש, זה מעשה אומן. מעשה אומן, אסור לעשות. יש מחלוקת גדולה בפוסקי דורנו לעניין תיקון רכב בחול המועד. אדם שרכבו התקלקל וצריך לתקן תיקון של אומן. והוא צריך את הרכב, מחר בבוקר הוא רוצה לנסוע לברכת פועלים המפורסמת שיש בכותל המערבי. רוצה לבקר איזו משפחה, לקיים מצוות שמחת החג, וכן על זה הדרך. שזה ודאי צורך המועד. האם מותר לתקן את הרכב תיקון אומן? אני לא יודע לתקן את הרכב, זה נקרא תיקון אומן. האם מותר או אסור? פוסקי אשכנזי דווקא בזה הקלו. גאון רב שלמה זלמן אוירבך התיר, והשמירת שבת כהלכתה התיר, אמרו צורך המועד אפשר להתיר. חותני הרב עליו השלום מאוד מאוד החמיר בזה. הוא כתב שאסור לתקן תיקון אומנותי ברכב. למשל, אפילו אדם, רכב שהתקלקל ונהיה לו פאנצ'ר, וצריך לתקן את הפאנצ'ר, תיקון הפאנצ'ר הוא תיקון אומן, הרי אני לא יודע לתקן דבר כזה. זה צריך לדעת, כלים מיוחדים וכולי, החלפת גלגל יכול להיות מעשה אדיוט, בוודאי. אבל לא, אני לא מדבר על החלפת גלגל, אני מדבר על תיקון של הפאנצ'ר, זה מעשה אומן. אבל מצד שני, יש קצת היתר בצורך רבי. זה בדיוק ההבדל. והרב עליו השלום מחלק בין אדם שעובד במוסך של חברת אוטובוסים, או אדם שעובד במוסך של הרכבת, ובין מוסך פרטי, שמתקן מכוניות פרטיות. מי שעובד במוסך של אגד, חברת אוטובוסים ציבורית, והוא יודע שהוא מתקן את האוטובוס, ואותו אוטובוס ייסעו בו בחג, כל המועד, נסיעות שאנשים נוסעים לצורך קרוב המשפחה וכדומה, מותר לאותו אדם שעובד במוסך לתקן את הרכב. למה? כי זה לצורך רבים.
דבר שהוא לצורך רבי וצורך המועד מותר, אני מדגיש. צורך רבי, למשל, שואלים האם מותר לתקן, לעבוד בכביש שעכשיו משפצים אותו. ואתה יודע שהכביש הזה ישופץ והגיע ליעדו בעוד חצי שנה. זה לא נקרא צורך המועד. אמנם זה צורכי רבים, אבל זה לא צורך המועד. כל מה שהתירו חכמים לעשות צורכי רבים, זה רק כשיש לנו שילוב של שני הדברים יחד. גם צורכי רבים וגם צורך המועד. הפסד מרובה? מה? אין להם הפסד מרובה, מה? דבר העבד התקרב. דבר העבד. טוב, זה עוד עניין. יכול להיות שיש הפסד דבר העבד, צריכים לדון על זה. זה לגבי אנשים שעובדים. בסדר, שנייה אחת, אני אדבר על דבר העבד, אני אז אגדיר אותו. מכל מקום, מכל מקום, אני הצעתי איזושהי הצעה. הרבה הרבה שואלים את השאלה הזאת. צריך את הרכב, לנסוע, אני לא מתאים לי לנסוע באוטובוס, אני לא יכול לנסוע עם ילדים קטנים באוטובוס, והרכב התקלקל, אני רוצה לתקן אותו. אז אני הצעתי הצעה טובה, גם כשלדעת הספרדים יכולה להיות פתרון לתקן רכב, כל המורים. איך? אני הצעתי שאדם יקבל בדעתו ובמחשבתו שהוא ישתמש באותו רכב לצורכי רבים. למשל, הוא יעשה בזה טרמפים. למשל, הוא יציע עזרה לאנשים שמתקשים בהובלת הסחורה שהם קונים באושר עד לבתים שלהם. אז יש לנו עכשיו 4 ימים בחול המועד. ביום הראשון הוא יעשה צורכי רבים. ביומיים האחרים הוא יעשה צורכי יחיד. ואז הוא יתקן את הרכב בעיקר בשביל צורכי רבים. ואגב זה מותר לו גם לעצמו לנסוע. אפשר לצרף את היתר הזה. למשל, אתה שאל אותי שאלה מעשית, אדם. נקראו לו המכנסיים, ואין לו מכנסיים. הוא אומר, אני רוצה לקנות מכנסיים, לקנות מכנסיים מותר לצורך המועד, כי זה פרקמטיה, זה רק מסחר, זה לא מעשה אומן. אבל גם כשקונים מכנסיים צריך לתקן את המכפלת. תיקון מכפלת זה מעשה אומן. והרי אמרת שמעשה אומן אסור לצורך המועד. אז מה אתה רוצה, שאני אלך לבית הכנסת עם פיג'מה? הוא אומר, מה אתה רוצה ממני? לא אבוא לבית הכנסת, אשאר מסוגר בבית, כל אחד, קצת קשה, קצת קשה. איך אפשר למצוא לו איזשהו יותר, משהו, מחילה מתחת כיסא הכבוד צריך לעשות, איזה צד יותר. אתם יודעים שבהלכה כתוב, כל דבר שהוא צורך הגוף, התירו לעשות מעשה אומן. מה זה צורך הגוף? למשל, נשים עושות תכשיטיהן, מתקשטות, אישה רווקה יכולה לעשות תסרוקת, שאלה ששאלתי. משפחה עשו מסיבת בת מצווה לאחת הבנות שלהם בחול המועד, והן רוצות שהבנות הרווקות עשו תסרוקת לכבוד המסיבה. המסיבה שעושים רק לבנות. תסרוקת זה מעשה אומן. באה אישה, מסרקת, לא מספרת, לא מוזזת את השיער, אלא עושה מבנה כזה. אני לא יכול לעשות תסרוקת, נכון? יוצא לי משהו, אולי משהו מודרני. תסרוקת זה מעשה אומן. האם מותר לעשות תסרוקת לבת כל המועד? התשובה היא מותר. אפילו שזה מעשה אומן. למה? זה צורך הגוף. אישה עושה תכשיטיה. כמו שכתוב בשולחן ערוך ועוד דברים כאלה. אפילו שזה מעשה אומן. יש נשים שמתמנדרות, עושות כל מיני דברים כאלה שהולכות למניקור, פניקור, כל מיני שיטות, שזה מעשה אומן. ואם זה לצורך הגוף, מותר. זה הלכה. אז אולי, יש מקום אולי להגיד שאדם שאין לו מכנסיים בכלל, המכנסיים שלו נקראו, ואין לו אפשרות ללכת לבית הכנסת, זה לא גרע מאישה שעושה תכשיטיה, מסדר את המכנסיים שאני אוכל לבוא לבית הכנסת, שלא אבוא עם מכנסיים קרועים, זה כמו צורך הגוף. יש אולי מקום לזה, זה לא מעשי, אין לו מכנסיים אחד ויש לו עוד מכנסיים. אבל אני שאלתי שאלה מעשית, אברך, שיש לו מכנסיים אחד לכבוד שבת, וזה מה שהוא לובש, מכנסיים השניים לא מתאים לחליפה, ונקראו, הוא צריך עכשיו או לקנות או לתקן. בלי זה הוא לא יכול לבוא לבית הכנסת, עשו לו את זה, טוב. עכשיו לגבי ההגדרה של פרקמטיה, מסחר, הרבה שואלים את השאלה הזאת. אני לוקח את הילדים לטיול, נגיד בירושלים, ופתאום ראיתי מקום אחד שמוכרים נעליים, או סנדלים לכבוד הקיץ. אני לא לובש את הסנדלים היום.
ובא שירביש את הילדים בסנדלים בקיץ. אבל האם מותר לי לקנות את הסנדלים היום, כאשר לא ילבש אותם היום? לכאורה אסור, כי כתוב בהלכה שפרקמטיה מותרת רק לצורך המועד, אבל מסחר שלא לצורך המועד אסור. אבל מצד שני, אני לא אזדמן למקום הזה. אתה רוצה שאני אסע לירושלים עוד פעם? מי אמר שאני אשיג את זה? עכשיו אני נמצא בירושלים, ליד החנות, שהזדמנה לידי חנות כזו. אז זה לא בגדר דבר עבד, אבל זה כמו דבר שהוא צורך גדול, אפשר להטיל לעשות פרקמטיה. ולמה? שוב, זה דומה למה שכתב מרן השולחן ערוך. מרן השולחן ערוך כתב שאסור לעשות מסחר, אבל אם יש יום יריד, מותר לעשות מסחר. מה זה יום יריד? אדם שהוא סוחר, וקבעו הגויים, באחד מימי חול המועד, יום יריד, הוא מחכה כל השנה ליום הזה. זו הזדמנות נדירה מאוד לעשות מסחר. פה אפשר להתיר, אז אני אומר גם פה, ברגע שאדם, חום שהוא לא לובש את הנעליים לכבוד אחד, אבל זו הזדמנות, לא תהיה לו הזדמנות כזאת. יש אדם ששואל שאלה אחרת, יש לו הפסד של זמן. אחרי אחד אין לו זמן בכלל. אין לו זמן, טרוד. בשגרת יומו ועוד דברים אחרים. עכשיו יש לו יותר זמן. הוא נמצא פנוי עם משפחתו. זו ההזדמנות שהוא רואה עכשיו סנדלים לילדים לכבוד ימי הקיץ. אם אני לא אקנה היום, זה ברוך בהפסד גדול של זמן שיהיה לאחר אחד. זה לא נקרא דבר עבד, כי דבר עבד זה הפסד ממון, אבל זה קצת דבר עבד. וכיוון שזה לא ממש איסור גמור, למה זה לא איסור גמור? כי זה לא מלאכת אומן, זה רק פרקמטיה, זה מסחר. צורך כזה אפשר להקל. אנשים שואלים, מותר לכתוב צ'ק? מה אתה קונה בצ'ק? נכון, כמעט כל מה שתקנה הוא מותר. אם אתה קונה אוכל, די שמותר לכתוב. אם אתה קונה בגדים, גם זה. אתה לא תמצא הזדמנות לקנות את הבגדים אחר כך. עכשיו זו הזדמנות מיוחדת, גם אז מותר לכתוב. עכשיו זה הדרך. בצורה כזאת נראה שהכתיבה תהיה מותרת. אתמול פגשתי בלילה מישהו אברך שראה אותי כותב, חשב שאני עושה איסור דאורייתא. באמת? אתה יודע ששולחן ערוך כותב שמותר לכתוב איגרת שלומים לחברו? מתי האיגרת הייתה מגיעה? לא הייתה מגיעה באותו יום, זה לא בהכרח. אפשר לוותר? איך כתב שולחן ערוך שמותר לכתוב? הוא לא ידע את זה. עוד הלכה אחת חשובה, מותר לעשות מלאכת אומן בדברים שקשורים לאוכל, אפילו מכשירי אוכל נפש. למשל, מי שהתקלקל לו המקרר, מי שהתקלקל לו הקיריים, מי שהתקלקל לו התנור, הוא רוצה לאפות, לבשל, מותר לעשות מעשה אומן בזה. אדם רוצה לצלות בשר על האש, והוא, יש לו עכשיו מנגל, והמנגל עכשיו התקלקל ורוצה להביא רתכת כדי לרתך את המנגל, למשל. זה מעשה אומן. מותר לעשות מעשה אומן בדבר שהוא חלק לאוכל נפש. אפילו שזה בגדר מכשירי אוכל נפש, ומכשירי אוכל נפש אסורים ביום טוב, כן, יום טוב אסורים. אבל בכל המועד, צורך אוכל נפש, בוודאי ובוודאי שמותר, כל הדברים האלה מותרים. למריקה אין בעיה? שירו את זה? לא, לא, לא גזר במריקה. אם יש לו מנגל? זה מיותר. לא, אבל אני רוצה לעשות מנגל, מנגל. אין לו זמן ביום אחר באמת לעשות. רשת יותר טובה, יש לי רשת שדקה, אני רוצה לתת רשת יותר רבה לדוגמה, שיהיה יותר טוב לבשר. טוב. לא חילקו בזה. מכשיר, יש לו צורך בשביל זה, בשביל אוכל. זה מפורש בשולחן ערוך. ומותר להביא, כמו שאמרנו, מקרר. בעצם יוצא שטכנאים של מקררים, טכנאים של תנורים, טכנאי גז של קיריים, מותר להם לעבוד עכשיו. למה, מה הוא עושה? מה עושה טכנאי של מקרר? מתקן מקרר. מה תעשה משפחה שאין לה מקרר היום? איך היא תעביר את החג? אין לך צורך אחד גדול מזה. זה לא, לא בגלל צורך המועד, אני מדגיש. צורך המועד קודם אמרנו, תעשה אומן אסור. ביחיד, זוכרים. יש מישהו שרצה להגיד לי שהוא מזמין את הבנים הנישואים שלו הביתה. אז אם הוא מזמין את הבנים הנישואים הביתה, זה נקרא צורך רבים. זה גם סיבה שאפשר להכיר. בני משפחתו הסמוכים על שולחנו, זה לא נקרא צורך רבים, זה נקרא צורך יחיד.
אבל ברגע שמזמין את המנים הנשואים שלא סמוכים על שולחן, זה קצת צורך רבים, אם זה צורך רבים, אפשר גם להתאים מצד צורך רבים, אבל אני אומר, בדבר שהוא דברים שקשורים לאוכל, לא צריך את כל היתר הזה. טכנאי מכונת כביסה, אסור לו, כולם מבינים, מה אתה עושה מכונת כביסה? אסור? בגידי תינוקות. בסדר, בגידי תינוקות, אבל זה לא אוכל נפש. בסדר, בגידי תינוקות מותר לכבס, אבל זה לא אוכל נפש. ובשביל בגידי תינוקות לא התאימו לעשות תיקון אומן, אלא אם כן זה דבר עבה. זה כבר הרבה הרבה נדון. אוכל נפש התאימו לתקן את כל התיקון שסובב סביב אוכל הנפש. לא נוגע באוכל, אני סביב, כמו אוכל נפש. מותר לתקן. וכן יהיה טכנאי, מכונת כביסה אסור לעבוד, טכנאי מקררי, טכנאי קיריים, טכנאי תנורי, מותר לו לעבוד. בדרך כלל מי שמתקן תנור, משתמש בזה לצורך. פשוט. אני הזמנתי בערב אחד, קנינו מקרר, אז הוא אמר שיבוא בכל המועד, בשביל המקרר. אמרתי מצוין, לא, אלא יותר הדרכה בשביל הפיקוד שבת. קנינו פיקוד שבת, לא ידענו איך מפעילים אותו. אז טוב, אז מחר, בחג האחרון נפעלנו אותו עם שעון שבת. אז ידעתי שעות מסוימות שאני יכול לפתוח, שעות מסוימות שאני לא יכול לפתוח. אבל עכשיו, לגבי השבת והחג שיהיה, מגיע אלינו בכל המועד, הוא אמר. אמרתי, בסדר. אפילו אם זה כרוך במלאכת אומן, הדבר מותר. למה הדבר מותר? שוב אני חוזר על הכלל שבידינו, דברים שקשורים לאוכל, מותר לעשות מעשה אומן, ודברים הסובבים. פעם שכן ארוך כותב, פעם התנורים שלהם היו עשויים יציקת טיח, ועל הטיח מניחים את הפיתה או את המצה. אז עכשיו אם הטיח שלו יתקלף, כשאתה מניח את הפיתה היא נשרפת, או את המצה היא נשרפת, כי יש פקיעה, טיח מקולף, אז מותר להביא טייח, שיטייח לך את הרצפה של התנור. וזה מעשה אומן, לא כל אחד יודע לעשות ישר, כל כך יפה, למרוח את הטיח. זה מעשה אומן ממש. שולחן ערוך התיר לעשות את זה בכל המועד, כדי שאני אוכל לאפות, מצות וכדומה. התימנים, עדיין במושבים של התימנים, אני אומר אותם עושים מצות בכל המועד. אומרים, אנשים שאינן מעזקנות יודעות לעשות בכל המועד. זו בעיה הלכתית גדולה מאוד לעשות מצות בכל המועד. מאוד מאוד קשה. למה? חמץ בפסח במשהו. וכך צריך להיזהר ממשהו, משהו, משהו של משהו, אין הדבר סוד. אתם יודעים, רבי חיים פלאצ'י, הרב עליו השלום היה תמיד מספר עליו, רבי חיים פלאצ'י, מגדולי רבני טורקיה, כן? מה הוא? הוא כל כך היה נזהר ממה שאמר הארי הקדוש, חמץ בפסח במשהו, מי שנזהר בחמץ בפסח במשהו, מובטח לו שלא יחטא כל השנה כולה. כך אמר הארי הקדוש. אז הוא הקפיד על עצמו בצנעה, לא לאכול שום תבשיל בכל ימות החג, שום דבר מבושל. מה הוא היה אוכל? עגבנייה מלפפון. זהו. וקצת פרי. הנה עשו. מצות הוא לא אכל. המצה היחידה שהוא אכל זה בליל החג. למה? יש מצוות עשה מהתורה. ככה דברים אחרים, לא. חמץ בפסח במשהו. הוא פוחד. שמחת בחגיה. שמחת בחגיה. עד שהדבר הזה נודע בזקנותו, נודע לציבור. ואז אמרו לו, אבל הרב אמר לנו בדרשת שבת הגדול, שאומנם חמץ בפסח במשהו, אבל חמץ בטל בשישים קודם הפסח, ולא חוזר ונאור. אתה אמרת לנו את זה בשם מרן. אז נודע כאילו הוא נוהג להחמיר נגד מרן, אז הוא ביטל את מנהגו. שלא יגידו שהוא מחמיר נגד מרן. זה גם כן, לצאת בחומרה נגד השולחן ערוך זה לא פשוט. אבל הוא השתער מחמיר. טוב, אני לא בא להגיד שזו הנהגה שאנחנו צריכים לנהוג. אבל בעיקרון צריך לדעת, שחומרה של חמץ, חמץ זה הדבר החמור ביותר שיש באכילה, מכל מאכלות האסורות שיש בתורה, שהחמירו בזה חמץ בפסח במשהו. מה זה משהו? אחד חלקי מיליאר. אחד חלקי, אתה עכשיו רוצה ללגום במים של הכנרת, אומרים לך, אסור לך לשתות במים של הכנרת. למה? יש בצד השני של הכנרת ערבי, שעכשיו עושה מנגל, והוא זורק פיטה לתוך המים. באופן אוטומטי, כל האגם נסר, כאילו אתה אוכל ממנו חמץ. זר. אתה טועם חמץ? מה יש לה להגיד? איזה חמץ יש? מוזר מאוד. לא, חמץ בפסח במשהו. דבר שהוא מיוחד במינו. חומרה בחמץ.
עניין דבר העבד, הוא עד כלל שהתירו חכמים לעשות מלאכה בכל המועד, אפילו מלאכת אומן, כדי אדם שיש לו הפסד. טוב. אז זה פשוט, שאדם שיש לו הפסד, מותר לו לעצור את ההפסד. למשל, אדם שיש לו נזילה בצנרת, אפילו שזה בצנרת בחוץ, בגינה, זה לא מפריע, אבל זה הפסד ממון. טוב, להזמין אינסטלטור, שעבריו, שיתקן לו את הצנרת, אפילו שזה מעשה אומן. למה? כי זה הפסד ממון. הפסד ממון יתירו. לא כתוב בהגדרה מה זה הפסד ממון. זה 10 שקלים או 100 שקלים. כל שיש הפסד ממון מותר. אתם יודעים שיש בהלכה, כמה פעמים בהלכות איסור ויתר, כתוב. במקום הפסד מרובה מותר. במקום הפסד מרובה מותר. יש הרבה פעמים בהלכה איזה ביורי דעה. מה ההגדרה של הפסד מרובה? 10 שקלים, 5 שקלים, 100 שקלים. כל אחד יפיל בפה. כן, נכון. אני אספר לכם סיפור יפה שהרב סיפר. אחד מרבותיו של הרב היה רב צבי פסח פרנק. רב אשכנזי גדול מאוד בדור הקודם, נפטר בשנת תשכ"ב, גאון עצום. והרב למד אצלו בכולל, כשהוא חזר ממצרים, כבר ממצרים, למד אצלו בכולל, כולל חשוב מאוד, היה שם כל גדולי רבני ירושלים. מי שהכיר רבני ירושלים, הרב ישראל יעקב פישר, הרב זלזניק, עוד 10 אנשים היו שם, כולם רבנים גדולים. הרב היה היחיד הספרדי, הרב פרנק היה אחד מרבותיו. אתם יודעים, כשהוא הוציא את הספר חזון עובדיה, הראשון שהוא הוציא על הלכות הפסח, קיבל ממנו המלצה. פרנק, אז שהוא היה תמיד מדבר עליו בהערצה גדולה. ותמיד הרב מספר, מי שמכיר קצת את ירושלים, הרב פרנק גר בשכונת גאולה. הגיע לילדה לשאול את הרב על ביצה שיש בה דם. הוא אמר, אין נפקא מינה בביצה שיש בה דם. למה? כי הביצים שלנו, אין בהם פריון, ולכן אפילו אם יש בה דם, לא יכול להיות בזה אפרוח. לכן מצד הדין, הדם הזה מותר. אבל אם מדובר בתרנגולים שנמצאות, תרנגולות שנמצאות בגינה, ויש סחרים באזור, אז פה יש שאלה לגבי הדם, אולי הדם זה ריקום של אפרוח, ואז זה אסור. אבל יש שאלה בפוסקים כדי להגיד אם אדם מותר או אסור, תלוי איפה נמצא אדם. אם אדם נמצא במקום הקשר שיש, יש כאן קשר כזה שמחבר את החלמון עם החלבון, או נמצא שלא במקום הקשר. אז פעם היו שואלים שאלות רב, שהיה תרנגולת שנמצאת בגינה, שמטילה ביצה, ויש בתוך האדם, באים לשאול רב. הייתה עניות פעם, לא כמו היום, תגיד יאללה, תזרוק את הביצה וזהו. עניות רבה. הגיע ילדה לרב פרנק עם כוס, ובתוכה יש ביצה. בביצה יש דם. אמא שלחה אותי לשאול את הרב האם הביצה הזו מותרת או אסורה. הרב פרנק הסתכל וראה שלפי ההלכה, כתוב בהלכה, שבמקום שיש הפסד מרובה, הביצה מותרת. זה מועט, הביצה אסורה. מה הגדר של הביצה? מרובה? שאל את הילדה, איפה את גרה? אמר לו, אני גרה בגבעת שאול. גבעת שאול זה בכניסה לירושלים. והוא הרב פרנק גר בגאולה. ואיך באת? בטח שלא באוטובוס, למה? מחיר האוטובוס עולה פי 2 מהביצה. מה זאת אומרת אוטובוס? אמא שלחה אותי ברגל. שלחה אותך ברגל מגבעת שאול עד גאולה, הלוך וחזור בשביל לברר על הביצה. בטח שהביצה מותרת. הלך, נתן לה עוד 2 ביצים שיהיה לה בשביל הילדים. זה נקרא, זה מרובה. סיפור אמיתי. טוב, ההגדרה של הפסד מרובה, כמו שאמרנו קודם, זה הגדרה של הפסד מרובה, זה הפסד מעטרת. אדם שהוא סוחר במניות, שואל האם מותר לו למכור ולקנות מניות ביום הזה, אבל אי אפשר להגדיר הפסד או הפסד. הוא לא יודע בעצמו אם יהיה הפסד או לא. כל סוחר במניות, מה, אתה יודע אם יהיה הפסד? אתה יודע אם תקנו ותמכור שווה, לא תווה. וגם אם יש ירידות, שאל סוחר אחד יגיד לך, לא למכור. הפוך, אם תמכור, תפסיד. הסוחר השני יגיד, לא, כדאי למכור. מה ההגדרה? קשה מאוד להגדיר. או אחד שהוא סוחר, אולי גם בשביל להרוויח, או הזדמנות פז, רוצה להרוויח. תשובה היא, יש מקום להתיר, ולמה? קודם כל, המעשה הזה הוא מעשה אידיוט, זה לא מעשה אומן, מה זה? לקנות, היום בכלל קונים מהמחשב, הם לוחצים על 2 קלידים וקונים. אין פה כלום, גם אין פה טרחה.
בוודאי שיש פה צורך. לא גרם להזדמנות שאמר מרן השולחן ערוך שמותר לעשות פרקמטיה ביום היריד. בשבילו, מי שסוחר במניות, כל יום זה יום יריד. נכון או לא? כל יום זה יריד. מי שמתעסק עם זה... ככה הוא חושב. בכל המועד דרך יש עליות עליו. בהיסטוריה מוכיחה בכל המועד דרך יש עליות. רצינות. 80% עליות. אתה ברוקר רציני, ככה לא. אבל לי אמרו להתה, שתמיד בכל המועד יש ירידות, כי כולם ברוכים, כי זה ימים קצרים, שבוע קצר. אמרו לי. שבוע קצרים, זה משפיע על זה, כי המחזור גם קטן. אבל בדרך 80% להגיד. לא מעניין לבדוק את זה, אני רוצה לבדוק את זה. כי לי אמרו אחרת, מה? הבנקאי שלי אמר אחרת, אבל שאלה שווה לבדוק. מעניין מה אתה אומר. אז בעצם אתה אומר שכדאי היום לקנות. כדאי היום עליות זה לאחוז ממש ולא אחוז. ומחר תהיה מאוד עליות. אז זה היום, זה רק שלו. על היום אתה יודע, מחר לא. לא, זה בסדר. זה שלוש עמות. בסדר גמור. שאלה שנשאלתי, דיברנו על מניות, שאלה שנשאלתי ביהודי שמתעסק בדבר הזה, וזה המסע שלו. אומן. לא, זה לא מסע, זה אומן. זה אומן, זה דבר שאחרים לא יודעים. פה אין פה כלום, מה יש פה? זה לא, מעשה אומן, למשל דוגמה, בת ישראל שעוסקת באדריכלות, שאלה אותי ביום שישי האחרון, שהיא לומדת אדריכלות וצריכה עכשיו להגיש עבודה על אדריכלות. אמרתי לה, אני קצת מבין מחשב, כמו כולם, אני אגש לתוכנה של האדריכלות, לא יודע, לא מוצא ידיים לרגליים הזה, נכון? מי יכול להתעסק בתוכנה של האדריכלות? מי שלמד את זה, תוכנה גרפית, מי שיכול להתעסק בתוכנה גרפית? רק מי שלמד, זה נקרא מעשה אומן. אז לכן מי שמתעסק עכשיו בתוכנה של האדריכלות, זה מעשה אומן גמור, פשיטה שזה אסור. לא צריך לעשות משהו בידיים, גם ללחוץ על מקלט ולהחזיק עכבר של מחשב, זה יכול להיות מעשה אומן גמור, למשל, אפיקאית, אדריכלית וכדומה. אבל מצד שני, לקנות ולמכור, זה לא מעשה אומן. אמרו לי, יותר מומחה, הוא יודע לקנות ולמכור, הוא חושב שכדאי, זה לא מעשה אומן כשלעצמו, אחרי זה מעשה אדיוט. שאל אותי יהודי שמתעסק בזה כל היום וכל הלילה, והוא קונה ומוכר בכל הבורסות בעולם, כמובן דרך המחשב. והוא שואל אותי ככה, הבורסה, אני מתעסק גם בבורסה במזרח הרחוק, ותמיד הברוקר, קונה ומוכר לקראת סוף היום, סוף המסחר. סוף המסחר בבורסה בטוקיו יוצא בדיוק חצי שעה לפני תפילת שחרית. כל יום. יש לו מניין בשבע, בשש וחצי יש לו את הזמן להתעסק בבורסה. שואל אותי האם מותר או אסור? למה אסור? המרן כותב שאסור לעשות צרכיו קודם התפילה. האם זה מתאים שהיהודי הולך לעסוק בחצי שעה לפני תפילת שחרית? בדברים של חול, בדברים של קנייה ומכירה של ממון, לכאורה אסור. אבל אם כבר, אם אמרתי אסור, אז שאל אותי יהודי אחר, שהוא עובד בבזק, טכנאי טלפוני בבזק, והוא מקבל כל פעם פרויקט. עכשיו, הבוקר הוא צריך להיות בבית מסוים, לסדר להם את כל תשתית הטלפון, שהיא קרסה. ונותנים לו את המפתח של הבנק, הוא מגיע בבוקר מוקדם, ועד שעה 8:30 או 9, כשהפקידים נכנסים, זה צריך להיות מוכן. ואני מתחיל בשעת הבוקר, הוא גומר 8:30, ואז אני מתפנה להתפלל שחרית. אי אפשר להתפלל שחרית, כי אז זה הזמן של העבודה שלי. אז מה אתה רוצה שאני אעשה? לעבוד או לא לעבוד? אם אני אגיד לבוס שלי שאני רוצה קודם להתפלל שחרית, אני אפטר אותי, אין עבודה. זה עבודה. אז אמרתי לו שמותר לו לעבוד. אמרתי לו למה? מרן כותב בשולחן ערוך, לא, האחרונים כתבו, שלצורך מצווה מותר לעשות עבודה לפני תפילת שחרית. גם השאל דוגמה, מה זה צורך מצווה? לקנות חלות לשבת. כולם יודעים שלקנות חלות לשבת זה מצווה. לכן אם אדם עובר בדרכו לבית הכנסת ביום שישי, ורואה חנות או מאפייה שמוכרת חלות, מותר לו לקנות את החלות לשבת קודם התפילה. זה הדין. זה מעשה של מצווה. אז אמרתי, אם זה ההגדרה של מעשה מצווה, לא צריך שיהיה מצווה גמורה, דאורייתא דרבנן. כל דבר שהוא מבחינת הכשר מצווה זה גם מצווה. אמרתי, תגיד, כשאתה עובד, אדם שעובד לפרנסתו, זה לא מצווה? אתה מביא טרף לביתך, אתה מביא פרנסה לילדים, אתה דואג שהילדים ילמדו בתלמוד תורה,
אתה דואג שהבנים שלך יתחנכו לפי דרך התורה והמצוות, ואתה מביא להם פרנסה, לא מצווה, ודאי שזה מצווה. זה לא דומה לאותו ברוקר שדיברתי עליו קודם, שהוא מתעסק במיליון וחצי פה, בשני מיליון פה, זה לא עניין של פרנסה, זה עניין של רווח ממוני ביזנס, מה שקוראים היום. זה לא דומה, זה סתם. מה יש בזה? איזה צורך מצווה יש בזה? סתם. אדם שנהנה לקנות ולמכור. המצווה זה כאשר אדם מביא פרנסה קבועה, לכן אמרתי שאותו טכנאי בזק, יש לי תלמיד כזה בגן יבנה, אותו טכנאי בזק יכול לעבוד, אחר כך להמשיך. שאלו אותי את השאלה הזו גם אנשים שמובילי עשרות. עשרות עובדות עד שעה 8:30, משעה 6, אחר כך 8:30 יש להם הפסקה עד 10, זה הזמן שלו להתפלל. זה הצורה שהוא עובד. פשוט אי אפשר לעבוד, לא לפני ולא אחרי. זה בדיוק הזמן של התפילה, אז הוא חייב לעבוד בזמן התפילה, ואחר כך להתפלל שחרי. פרנסה אפשר להטיל, שאין אלטרנטיבה אחרת. שאל אותי באברך בעיר שדרות, אני מוסר שם שיעור בישיבה, שאלה מעניינת. הוא אומר ככה, אשתו עובדת בתל אביב, והיא לוקחת את הרכבת משדרות לתל אביב. הרכבת המוקדמת בשעה 7:00 ל-7:00. הוא מתפלל בישיבה, בישיבה בשדרות, אברך, 7:00, ומתייצר בישיבה להתפלל. אבל הוא רוצה ללוות את אשתו לרכבת, להראות שהוא לויאלי לגביה, שלא תחשוב שהיא מביאה פרנסה והוא לומד תורה, כאילו הוא נהנה על חשבונה, חשבונה, מה שחזר אמר, גדול הנהנה מידיע כפיו יותר מירי שמיים, ופה הוא בעצם זורק עליה את העול, אז הוא רוצה ללוות אותה. מצד שני מישהו העיר לו שזה לא מתאים ללוות את אשתו לפני תפילת שחרית. אמרתי לו, אין לך מצווה גדולה מזאת, שלום בית, מה זה ללוות את אשתו? שלום בית זה שיפור היחסים, זה השקעה בזוגיות, אין לך מצווה גדולה מזאת, לא לחשוש בכלל. להכין אוכל לילדים, לקחת את הילדים לתלמוד תורה, כל הדברים האלה, מצווה גדולה, פשוט וברור שם. טוב, נחזור לעניינים. כלומר, הדבר האבד, הדבר האבד זה דווקא הפסד מהקרן. הפסד מהקרן מותר לעשות מעשה אומן. בגלל זה מותר, יש מקום להתיר לאדם שעובד, למשל מעשה אומן, נשים שעובדות במפעל טקסטיל, שהן תופרות, או מחזיקות מכונה של תפירה, שזה ודאי מעשה אומן, והבעל הבית לא נותן להם חופשה בימים האלה. הוא נותן להם חופשה שנתית, מה שמותר על פי החוק, מה שצריך על פי החוק, ומזמן הם עברו את החופשה השנתית הזאת. עכשיו, אין להם, עכשיו, אם הם יקחו חופשה מאולצת, זו בעצם, הם צפויות אולי לפיתורי, פשוט וברור שמותר להם לעבוד, בגלל שזה נקרא דבר העבד. אדם שהפסיד את הפרנסה שלו, אין לך דבר העבד גדול מזה. אפשר להתיר להם לעשות אפילו מלאכת אומן, שזה חידוש עצום. בעצם תפירה, למעשה אומן קלאסי, אפשר להתיר להם, כמו שאמרנו, כי יש להם הפסד ממון מהפרנסה. אתה לא צריך לשמור את הימים שלו, אבל איך הוא עכשיו נדבר על בעל המפעל. הוא שואל, בעל המפעל יהודי ירא שמיים, מה הוא יעשה? מותר לו או אסור לו? פה כבר שואל, בעל המפעל שואל, האם מותר לו או בעצם חותם ומחתים את הרבים? א', הוא מפעיל את המפעל, ב', הוא גם מכריח את הבנות לעבור בתור מלאכת אומן, ואומר להם, הוא לא יפטר אותם וכדומה. פה יש מקום לדון, יעשה שאלת חכם, אבל... אולי זה נקרא דבר העבד, כגון שאם למשל, אם הוא עושה במחזור, תיקח את המחזור של החודש. ואם הוא ייתן להם עכשיו חופשה נוספת וייתן להם משכורת מלאה, אז הוא יצא בהפסד. בכלל, המושג של דבר העבד הוא לא מספיק מוגדר. איך מגדירים דבר העבד? אתם יודעים, מס הכנסה, קובעים מס הכנסה מתחילת השנה ועד סוף השנה. אתה יודע, לא חודש חודש. אם היית בא למס הכנסה, הוא אומר, חודש עבר אני הפסקתי, תורידו לי, אני אומר, מה פתאום, אני מסתכל על כל השנה, חודש עבר הפסקת, השנה, חודש הזה הרווחת 30,000, ומכניסים אחד לשני, ואז רואים שבסך הכל הרווחת, אז תשלם מס. אז בואו נראה מה נקרא הדבר העבד לעניין חול המועד. פר יום, פר שבוע, פר חודש, פר שנה. ואז זה משנה מאוד. בא למפעל, במשך השנה הרוויח וירוויח, אל תדאגו. וגם אם הוא ייתן לבנות חופשה של השבוע הזה, עדיין ירוויח. באותו שבוע הוא יפסיד. האם זה נקרא דבר העבד או לא? לא יודע לענות על זה. אני חושב על זה גדולי אדם שיתנו על זה תשובה. אני לא יודע. מי אמר? מסתבר שלא, מה? שאל אותי יהודי שהוא רוצה למכור דברים
טוב, זה למכור זה שונה. למה אמרנו כבר קודם, חנויות זה לא מלאכת אומן. זה הרבה יותר קל, זה פרגמטיה, אבל אני מדבר על האדם שעובד, תופר. תופר, שזה מלאכת אומן. לדעת ראשי זה איסור תורה, לא פשוט הדבר. להתיר, אין אם כן, זה ממש הפסד, מה הפסד? אז יהיה לו פחות רווח במשך השנה. פחות רווח. ואפילו אם נלך אחרי חודש, יכול להיות שבמשך חודש הזה, טוב, לא פשוט. גם אם מביא גוי, יכול להביא גוי לעניין? לגבי גוי, האם מותר להפעיל גוי בכל המועד? שאלה טובה. התשובה היא, הכל תלוי בשאלה אם זה גוי בקבלנות או גוי עבור שכר יומי או שכר שעות. גוי בקבלנות מותר, גוי בשכר יומי אסור. צריך לדעת, זה מפורש בשולחן ערוך, שאסור להפעיל גוי ביום טוב בכל המועד, אם הוא מקבל שכר, אם הוא מקבל שכר ביומי. קבלנות לכתחילה מותר? אפשר לתת להם. כמו נגיד טייחים שלוקחים בניין של בית, לוקחים את זה קבלנות על כל העבודה. ואין מה איתן היום, כי היום כולם יודעים שהם מקבלים קבלנות. היום יודעים, נכון? כן. עכשיו כל ילד, טייח איך מקבל? פר יום? אבל שבת בלחוד שבת לא חילק בזה. שבת שני, הרבה יותר שני. קודם כל בשבת, בדבר שיודעים, כן חילק, זה לא נכון. זה דבר שיודעים אותה. שאצלנו זה לא ממש למורן. לא, אחד למעשה. אם אתה שואל אחד למעשה, אחד למעשה. מורן החמיר מאוד בענייני בניין בשבת, בגלל שזה נשאר קבוע לעולם, אבל במקום שהציבור יודע, אז לא היו יודעים. בגלל זה החמיר בגלל מה הייתה. במקום שהציבור יודע זה שונה. הלכה למעשה היום, תיקח את הבן ישחי. הבן ישחי התיר לאנשי סינגפור, העיראקים התעשרו במזרח הרחוק, אתם יודעים. כל התלמידים שלו שלחו לו שאלות. שלחו לו שאלה שהם נסעו עכשיו להודו, בומביי, סינגפור ועוד, ויש להם גויים שמתעסקים. אז הוא אמר להם, מותר לכם להפעיל את הגוי שיחבא וידביק את האור, שומע? נרות בקבלנות. שמע טוב, מה זה קבלנות? כל הדלקה, כל חיבוי, תתן לו כך וכך כסף. הוא עושה את זה בשבת. קדוש עצום. טוב, שם היו עיניים בכלל, זה טוב. יש פרש ברב פעמים. טוב, אין שם עיניים, זה רפול, לא, זה טוב, זה טוב, בסדר. הרב שם היה מצד זה שהוא לא מכריח אותו לעשות בשבת. הוא אומר לו, על כל הדלקה שקל, אבל תבוא מתי שאתה רוצה, אתה יכול לבוא כל הדלקה בוקר וערב שקל. לדעת מרן? לא, הייתה שרה בן ישחי שם עם הבורבי. בסדר, לדעת מרן אבל, לדעת מרן, אם הוא לא אמר לו לעשות בשבת, אפילו שיודעים שיעשה בשבת, מותר. כמו למשל, מותר לתקן רכב אצל גוי בכניסת השבת, והוא אומר לך, תבוא במוצאי שבת לקבל את הרכב. זה אצלו. מה? זה אצלו, זה לא אצלו. יהיה מותר גם אצלנו, במקום שיודעים שתיקון רכב זה קבלנו. אם אני מזמין מוסכניק ערבי שיתקן את הרכב בחניה בבית בשבת, זה מותר. כרדי מותר, כי היום כולם יודעים שמקבלים קבלנות בזה. יש מישהו שחושב שעובדים בשכר? שכר יומי? אף אחד. אין מריטה. זה נראה מוזר שיבוא מוסך אני מתקן את שכר הזה, אבל בעיקרון מצד הדין מותר, כי אין מריטה. זה נכון שגזרו על מריטן, אבל בזה לא גזרו, בגלל שהציבור יודע שזה לא דומה לשרב. טוב. וכל דבר שידע לציבור שבקבלנות יהיה מותר לזה? על ידי גוי, כן. אם לא אמרת לו ולא הזמנת אותו לשבת, אני מדגיש, אתה נתת לו את הרכב, והוא בא ותקן לבד. הוא בא לדעת עצמו לעשות את זה בשבת, לא אמרת לו לעשות את זה בשבת. הוא בא לדעת עצמו. בעניין בעניין? עדיין יעשה. בעניין החמירו יותר. בניין החמירו יותר, זה בשבת. אבל בכל המועד מותר. היום יודעים. יש, מי שלומד בספר של הרב יראה קצת סתירה בעניין הזה, אבל הרב, בחג באותיות הקטנות כתב, אבל היום שיודעים שזה אפשר להתיר. לכן, שוב אני חוזר. כל ילד היום יודע שבנייה היום מקבלים בקבלנות. הפועלים של הגויים, אם יש קבלן גוי, מעסיק את הפועלים הגויים, הפועלים הגויים לא עובדים בקבלנות. הפועלים הגויים עובדים לפי יומית. אבל קבלן עובד בקבלנות. אתה לא משלם לגוי לפי יומית, אתה משלם לקבלן לפי קבלנות. אמן, מותר לך. מותר לך. לסחור בפה, מה? בפה, לדבר, לסחור בפה. מה למשל? עסקים. מרצה, מרצה. לא, לא, אני דיברתי קודם על מניות בבורסה, זה אותו דבר. אמרתי, כאילו, יש קצת צורך, מותר.
אותו דבר, זה בדיוק מה ההבדל בין להקליד על המחשב ולדבר במשרה. אז מרן כתב ככה, אני חוזר. אם יש יריד, מותר, אפילו שזה לא לצורך המועד. סתם לפתוח חנות. לא חנות. תקשיב, חנות של נעליים. לא ראוי, לא ראוי לפתוח את החנות הזאת. כי בדרך כלל מי שקונה נעליים, לא קונה נעליים להיום. קונה נעליים לעוד שבוע. יכול להיות שיבוא אחד ויגיד לך, אני רוצה לקנות נעליים להיום. אז מותר לך לפתוח את החנות ולמכור בו. אבל בדרך כלל אתה לא קונה נעליים להיום. אבל אם יש יריד, מפורש, שולחן ערוך שמותר לפתוח חנות אפילו שלא לצורך היום. למה את היריד הזאת, היריד הזה הוא יריד מאוד מאוד מבוקש, ומחכים לו, ומחפשים אותו, זה חד פעמי, זה נדיר. זה אותו דבר בעניין המסחר, אותו דבר מסחר. סתם מסחר צריך להימנע. אבל אם יש הזדמנות, מותר. אני אמרתי, כל סוחר, כל אדם שמתעסק בבורסה, כל אדם שמתעסק בבורסה, הוא רואה עכשיו את המצב, כמו שאתה אמרת, הוא רואה הזדמנות. היום כדאי לקנות, או כדאי למכור, היום תהיה עלייה של אחוז, הוא אומר. אז תשמעו בקולו, כדאי למכור. תרוויחו אחוז, כך לשיטתו. אז הוא אומר, מותר לך? אז מותר לך למכור. למה? בשביל להביא אחוז מותר למכור. למה? זו הזדמנות, זה כמו יריד. מבין? זה לא הפסד, זה לא הפסד. זה לא נקרא מניעת רווח, אבל זה, אבל זה, מצד שני זה לא מעשה אומן. מצד שני יש פה כולה שזה לא מעשה אומן, לכן כשמשלבים את שני הדברים יחד אפשר להתיר. בסדר? מאוד נלמד. כן, בבקשה. הסוחרים המתוחכמים, זה לא בדיוק שהם קונים במחקר. הם עושים ביטוח של מניה לפי שווי כלכלי, תזרים מזומנים, הם עושים הרבה אנליזה. זה לא עובד ככה שקונים ומוכרים. מי שקונה ומוכר זה עמך שלא מבין כלום. בסדר, אני רוצה לגלות לך שכל אותו סוחר שמבין ועושה אנליזה, בסוף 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 יגיד לך שהכל זה מזל. שום היגיון. שום היגיון, ואיזה בודקים? שום היגיון. הכל הולך לפי שיטת העדר. העדר קובע. הכל נקבע לפי יצא וביקוש, ואיך נקבע יצא וביקוש? לפי זה שהוא מוצלח או לא מוצלח? בטווח של 20 שנה אתה צודק, בטווח של ימים, רק יצא וביקוש. כן, בבקשה. אם קניתי נגיד בגדים חדשים לפני חג ראשון, יש לי עוד בגדים בעבר, אבל אני רוצה להשתמש באותם בגדים חדשים גם לחג שני, אבל הם יתחלחו מחג ראשון. יש איזה אופן שמותר לכבס אותם ולפגוש אותם לחג השני? שטות לא. אם יש לך בגדים, אסור. רק אם אין בגדים, אתה מיוחד אם אתה מקלט הלכה, כאילו. לא, לא, אז השתמשת בהם בחג הראשון, מצוין. אם יש בגדים, אסור לכבס. אם אין בגדים, מותר לכבס. היום יעץ? יעץ מותר בלי הגבלה. זה כל בגלל של גיוץ, זה לא מעשה מוכן, ולא גזרו בזה. מה זה ההגדרה של אין בגד? אם אין לי חולצה מופתרת אחת, טריקו רגילה? זה נקרא שאין בגד, כן. עדיין? אתה נוהג בשבת ללבוש טריקו? לא. זה נקרא צורך אחת. אבל לא אמרו לך ללבוש פיג'מה וטריקו, אמרו לך ללבוש בגד של שבת. בגד של שבת נגמר, מותר לך לכבס. זה עדיף. אדם לא צריך לבוא לבית הכנסת בגדים מלוכלכים בגלל זה. כן, בבקשה. לגבי החשבונות של עסק, מותר, מה הדין לגבי בכל המועד? זאת אומרת, לשבת בבית לעשות חשבונות. כן, לא, זה לא לעבוד, העסק לא עובד. מה עם כתיבה? צריך לכתוב? כן. כי זה, מי שעשה זה לקראת סוף חודש, צריך להיות לכל מיני חישובים. יש בזה התייחסות בשולחן ערוך. בסדר, עצם החשבונות מותרים. הבעיה היא כתיבה. בואו ננתח. עצם החשבונות מותרים. זה לא, מה זה חשבונות? אתה עושה חשבונות, אם אתה עושה בראש חשבונות, מותר, אין בזה יסוד. אבל הכתיבה לכאורה, זה אומר מעשה אדיוט. אבל התירו, כתיבה, קצת צורך, כמו איגרת שונים. איזה קצת צורך יש לך פה? תנסה למצוא צורך. כי זה סוף חודש. מתי אתה צריך להגיש? חמישה עשר, לא? בחמישה עשר, אבל צריך להגיש למישהו לפני. המשכורת הם ביום ראשון הבא. הם דואגים להכין את החשבוניות עד סוף החודש, ואז שיהיה זמן לדבר. בסדר, זה נקרא צעצור, אפשר להתיר. הנה דוגמה שאפשר להתיר. כן, בבקשה. אני חושב פה על הדברים, שאם לא יעשה לו טיפול, אז הדגים ימותו. בטח שמותר, מה זה מצווה לעשות את זה. בבקשה. האם האיסור של הכתיבה הוא חל גם על להקליד במחשב או בוואטסאפ? אותו דבר. אותו דבר? הקלדה במחשב יש לה דין של כתיבת הדיוט. אפילו שזה לא קיים. ודאי.
ואולי הפוך, יש מקום להגיד שהקלדה במחשב היא קצת יותר אסורה מכתיבה, בגלל שכתיבה כל ילד יודע, אבל הקלדה במחשב לא כל ילד יודע, לא כל אחד יודע. לא כל בוגר יודע. אז לשלוח הודעות יהיה אסור. בדרך כלל אתה שולח הודעה, כי יש צורך. אלא אם כן זה וואטסאפ, זה לשון הרע חוץ ממך, אתה יודע, וואטסאפ, כל וואטסאפ היום זה משהו עם בשר, זה בומבה, משהו כזה בשרני, ובדרך כלל כמה שפחות יותר טוב, בכלל שלא יהיה הדבר הזה, כן, בבקשה? אם אדם קיבל משכורת בערב החג, מצ'ק. נו? הוא רוצה להפקיד לתוך הבנק, או לשים בתוך מעטפה, אז הוא לא צריך לכתוב, האם הוא צריך לכתוב? כי זה צורך שהוא רוצה להכניס את זה לבנק, שיהיה לו את זה בבנק, זה נקרא צורך, ואפילו אם הוא לא צריך ויש לו יתרה בבנק, הוא לא הרוויח מזה כלום, אבל אין לו זמן לעשות את זה אחרי החג, גם הרווח של הזמן זה, זמן, זה סיבה מספקת כדי לכתוב את הפרטים על הצ'ק ולכתוב על המעטפה. שוב אני חוזר, זה כמו לכתוב איגרת שלומים לחברו, כתיבה זה מעשה אדיוט, מעשה אדיוט לא צריך צורך גדול, מספיק צורך קצת, זה מה שלומדים בשולחן ערוך. טוב. זה מחלוקת בראשונים, הרמב״ם כותב שאם היה קטן, קטן שהגדיל, זה היה מלכות, הרמב״ם כותב, קטן שהגדיל, עכשיו נעשה בר מצווה היום, אז הוא מבין פסח שני. אתה כתב הרמב״ם. זאת אומרת, כאילו שלא היה לו שעת הכושר. מה הנימוק שלו? לא צריך נימוק, הרמב״ם צריך נימוק. יאללה. תזכור לי קצת.